שלום חברים, ברוכים הבאים למסלול של רועי, השקעות של מולטי פמילי. אני מאחל לכולם בהצלחה מפורום נדל"ן ארצות הברית. זה אחד מהמסלולים היותר, כולם מעניינים, כולם טובים, אבל זה באמת מסלול שהרבה חבר'ה שנכנסים לתחום של המולטי פמילי, יש הרבה גריי אריאז, מה שנקרא, הרבה דוחות, הרבה בדיקות, הרבה מקומות ליפול, ובשביל זה אנחנו פה. לעבור על כל הנושאים של הדוחות ואיך באמת לבדוק השקעות של מולטי פמילי. והיום אנחנו נעשה ככה מעבר, נראה, נעבור מי מתאים לתחום ולמה התזרים, למה חשוב התזרים ולאו דווקא אקזיט. זה הנושא של השיעור היום, ואני מוריד מצלמה בשביל שיניב יוכל להתחבר, כי יש מקום לחמישה. אז יאללה חברים, שיהיה לכולנו בהצלחה. יאללה, להתראות, ביי ביי. ביי ביי ליאור, תודה. בכיף, תודה. אז יניב, תפעיל מצלמה שנראה אותך. טל נעלם לנו עם המצלמה, מקווה שלא נעלם לנו בכלל. אהלן יניב, מה נשמע? יופי, טל, מה נשמע? יופי, מצוין. אז ככה, לפני שצוללים היכרויות וכאלה, אני אספר לכם קצת על עצמי. יש פה את עידו שכבר מכיר אותי תקופה, אבל אספר לכם קצת על עצמי, תאום ציפיות. אני קצת שונה באיך שאני מתנהל, מתבטא, מדבר, וחשוב לי שככה תבינו מי אני ותרגישו בנוח. אז בואו נסכם שכולנו פה תלמידים, כולנו פה באווירה של 100% פתיחות, תשאלו כל מה שאתם רוצים, בסדר? אני פה בשביל לענות. יש לי, אני בדרך כלל בעל דעות של שחור ולבן, לגבי כל מה שקשור להשקעות נדלן בארצות הברית. אני, או שתאהבו אותי, או שלא תתחברו אליי, אחד מהשתיים, הכל בסדר, גם אם לא תתחברו אליי, הכל טוב, הנה עידו מחייך שם. אני מציב את עצמי בסטנדרט הכי גבוה שיש לטעמי, כי אני חושב שככה צריך לעשות דברים, וזה הסיבה גם שבאתי לעשות את הדבר הזה, מכיוון שכמו שליאור אמר, יש הרבה מאוד אפור בכל הנושא של מולטי פמילי, ויש המון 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 ניצול לרעה של חוסר ידע של משקיעים והכלים שלהם, ומחירה של השקעות שהרבה מאוד פעמים לא עושות שכל, וגם אם ההשקעות עושות שכל, השיווק שלהן הוא מאוד מאוד בעייתי בלשון המעטה. אז המטרה שלי פה בסוף, זה שהחמישייה שנמצאת פה, תהיה עם הכי הרבה כלים שנמצאים היום, המשקיעים עם הכי הרבה כלים שנמצאים היום בישראל, בתחום השקעות המולטי פמילי. אני מדבר על משקיעים פסיביים, בסדר? אף אחד פה לא יוצא יזם מולטי פמילי, קטונתי, יש לי עוד גם דרך לעבור, וגם להכשיר יזם למולטי פמילי זה לדעתי משהו שיצריך לפחות שנה, אבל כן לבוא ולתת איזושהי הבנה. אז מי אני ולמה כדאי לכם בכלל להקשיב לי? אז נעים מאוד, קוראים לי רועי מהודי, אני בן 37, 38 עוד חודש, מי שרוצה לקנות לי מתנה, אני תימני, אז אתם מוזמנים. נשוי ללירז, אבא לעמית וירין, ואני עד לפני 7 שנים הייתי מנהל תשתיות ואבטחת מידע, החברה האחרונה שעבדתי בה הייתה אמדוקס, ולפני 7 שנים עשיתי את השינוי, ולפני 7 שנים עזבתי את ההייטק ועברתי לנדלן, אבל התחברתי לנדלן הרבה לפני, זאת אומרת עשיתי את זה במקביל לעבודה, עברתי תהליך מנטלי משוגע, התמודדויות עם פחדים, עם כל מה שאתם לא רוצים מהעולם הזה של ההייטק, והתחלתי לעשות תיווך עסקאות, עסקאות גדולות, תמיד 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 מה שמשך אותי זה עסקאות ענק, וחיברתי בין קונים ממש ממש גדולים למוכרים ממש ממש גדולים, עסקאות בסדרי גודל של 100 מיליון דולר צפונה, הרבה מאוד כאב ראש, מעט מאוד תוצאות, וגם חשוב לי לדבר על הכישלונות ועל הדברים שלא עובדים, ולא רק על הנה אני מגניב ואני היזם הכי טוב בעולם. משם התחברתי ועשיתי עסקאות של non-performing notes, קליפורניה, 16 עסקאות,
$36.5 מיליון פול, $12 מיליון הון עצמי, כשההשקעות היו השקעות אקזיט, זאת אומרת קנינו את החוב, השתלטנו על הנכס, מכרנו וכו'. אחרי שהבנתי, וחלק מזה אנחנו נדבר על למה חשוב התזרים ולא האקזיט, אחרי שהבנתי שיש לי piles of money, אני קורא לזה, אבל אין לי streams of income, יש פה איזושהי בעייתיות בטווח הרחוק. בקצר זה מגניב לקבל פעם באיזשהו צ'אנק של כסף, אבל לאורך הזמן זה פחות עובד. ומשם עברתי לפני בערך 3 שנים, קצת יותר, לתחום של המולטי פמילי. נכנסתי לתחום של המולטי פמילי, חשוב לי לציין, אני בכל דרך שעשיתי עבדתי עם מנטור, כשאני אומר מנטור, דרך אגב, התוכנית נקראת מנטור מיינד, למי שמכיר אותי ועידו מכיר אותי גם כן, אני לא מנטור, יש לי עוד 10-15 שנה להיקרא מנטור, יש לי את הניסיון שלי, אני אחלוק אותו באהבה, אבל צריך לתת כבוד מאוד מאוד גדול למילה הזאת מנטור מבחינתי, עושים לה אביוז, אבל זה דיון אחר. אבל מנטור מבחינתי זה לא הבן אדם הזה שנמצא עם ה-60,000 אנשים באיזה אירוע ואיזה סמינר ויודע למכור יפה. המנטור, איך שאני רואה אותו, הוא הבן אדם שעושה את העבודה היומיומית, האנונימי. אבל הבן אדם שיש לו, סתם דוגמה, אם אתם רוצים ללמוד מולטי פמילי, אז תלכו לאותו בן אדם שיש לו 1,000, 2,000, 3,000 דלתות, והוא גר בארצות הברית, והוא בן 70, והוא יסביר לכם בדיוק איך הדבר הזה נראה. זה מבחינתי מנטור. רוב המנטורים האלה גם לא ייקחו לכם כסף על הליווי, כי הם עושים את זה מתוך מקום של רצון לעזור. זה למשל המנטור שלי. שהמנטור שלי בחר בי לצורך העניין, שאלתי אותו, למה אתה עושה את זה? בן אדם היה לו 6,000 יחידות שלו, והוא ניהל 10,000 יחידות ליזמים אחרים, ואז הוא אמר לי, פשוט מאוד, אני מסתכל עליך ואני רואה אותי בגיל 20, ובא לי לעזור לך, סבבה, מגניב, קניתי מה שנקרא, ויש הרבה מאוד אנשים היום שאני מסתכל עליהם ואני אומר, וואלה, יש משהו בבן אדם הזה, שבא לי לשבת איתו איזה שעה ולתת לו עזרה, ובא לי לשבת איתו איזה 5 מפגשים, לא מדבר על הכסף כרגע, זה, רוב הפעמים אנחנו עושים את זה ללא עלות, אבל שיש פה איזה value אמיתי, וזה בדיוק מה שאני רוצה לבוא. אז היום אנחנו, אני מנהל מעל 1,000 דלתות במולטי פמילי, כשאנחנו עושים asset management, אנחנו נדבר על זה במודולים האחרים, למעל 3,000 דלתות, המון הצלחות, המון כישלונות, ואנחנו נדבר על הרבה מאוד מהם, וכל אחד מהם לימד אותי משהו מאוד מאוד חשוב בדרך, ומזה גם הרבה מאוד מאיך שאני מתייחס לכל מה שקורה פה בארץ לגבי תחום השקעות הנדלן והשקעות אלטרנטיביות. אז אם אנחנו רוצים לצלול, אני רוצה, קצת הכרתם אותי, אז אני רוצה כל בן אדם ששנייה אחת יעשה אנמיוט, אני נעבור ככה ממש בזריז, ספרו לי מי אתם, מה הרקע שלכם, אם השקעתם בעבר מולטי פמילי ספציפי או בכללי, ויותר חשוב לי מה הציפייה שלכם בסוף. זאת אומרת, סיימנו, עשינו מה שנקרא נסיבת סוף מסלול, עם איזה כלים הייתם רוצים לצאת, ואני מקשיב לכם, אני פשוט רושם את הדברים, בסדר? אז בואו נתחיל עם שרון. אהלן. אהלן. אני שרון בן יוסף, שוב מתן,